שלום חברים. מה קורה היום? מה ממשיך לקרות? אני ממשיך לדבר על יאיר לפיד. למה? כי אנחנו עוקבים אחרי ההתנהלות. בסרטון קודם אני אמרתי לכם שיאיר לפיד נכנס לשנת שינויים מנובמבר, והוא לא מפתיע אותי כשהוא רק עכשיו מסוגל לעשות את השינויים, כי דיברנו על זה שבשנה שהוא בכלל קיבל את המלכות של שר אוצר, הוא בעצם היה בעיתוי שאני כנומרולוג לא הייתי מציע לו, הוא לא התייעץ איתי, והוא באמת עבר שנה מאוד קשה מבחינתו עם עימותים, ואפילו ירידה גדולה מאוד בפופולריות, שבעצם הוכיחה את זה שהוא לא עשה את זה בעיתוי שמתאים לו, ועכשיו הוא רוצה לעשות שינויים, הלוואי והוא יצליח, אבל יש פה התנגדויות שלו, כי הוא באמת מרגיש שהוא עכשיו יכול לעשות את מה שהוא רוצה. טוב, אז אני אמשיך עם העניין הזה, ואני רוצה להגיד ככה. מה שקורה ועומד לקרות עכשיו, שביבי נתניהו, יאיר לפיד ובנט נכנסים לטיימינג שהם כבר לא יכולים להיות מחוברים כמו שהם חשבו שהם יכולים להיות. טיימינג נומרולוגי, מי שמבין את הנומרולוגיה יודע לראות את זה, אבל אני אנסה להעביר לכם את זה בצורה קצת אחרת. כאשר מה שחשוב, ומאוד חשוב שתבינו, שכששלושה אנשים או מספר אנשים מתאחדים, לא תמיד יש ביניהם חיבורים, ובמקרה הזה אין חיבור בין יאיר לפיד, בנט וביבי. זאת שלישייה שעד יוני או עד יולי תצטרך או להיפרד או שכבר תתחיל להיות בעירה, שבשנת 2014 תחייב או את יאיר לפיד כי הוא לא יוכל לעשות שינויים ולא ייתנו לו, אלא יתעמתו איתו הפעם השרים, לא העם, וליבי איתו, חבל, כי הוא באמת מנסה לעשות. וגם מאוד חשוב שתדעו שבנט גם נכנס לעיתוי שגם הוא לא יכול וביבי גם לא יכול, אז בשנת 2014 הולך להיות שינוי בכנסת אני חושב, כמו שאמרתי, או שיאיר לפיד עוזב או שבנט יעזוב, או שביבי ייצר איזשהו מצב שאו שניהם עוזבים או שאחד מהם עוזב והולכים להיות שינויים. אז אנחנו נחיה עם השינויים האלה, כי אנחנו רגילים במדינת ישראל שעושים הרבה שינויים, בכנסת דברים לא מחזיקים, והלוואי ותצליח, מה אני אגיד לך, ואנחנו יכולים להרוויח מהרצונות שלך לחסוך. או שתחליט שאנחנו מעמד הביניים קצת נפסיק לשלם את מה במעמד הנמוך, טוב, לא משנה, זה לא קשור. אני רק רציתי להגיד שזה כבר לא יעבוד כל העניין הזה של השלישייה, שיהיה לכם בהצלחה, ונתראה. ביי בינתיים.